שלום. אלפרד ראסל וואלאס היה בן תקופתו של דרווין, והשניים אפילו שיתפו פעולה בממצאים מדעיים של התקופה. וואלאס הקדיש את רוב זמנו במסעות חקר באזורים שונים בעולם, ובעיקר במזרח. בהתבסס על תצפיות אלה, וגם על תפוצה של יונקים בעולם, בשנת 1976 חילק את הפאונה של העולם העכשווי לשישה אזורים זואוגרפיים שרלוונטיים עד היום הזה. החלוקה של וואלאס היא צפונית לקו המשווה, אזור פלארקטי ונארקטי, ודרומית לקו המשווה, נאוטרופי, אתיופי, אוריינטלי ואוסטרלי. אזורים זואוגיאוגרפיים אלה אינם תואמים בדיוק את החלוקה הגיאוגרפית המקובלת. למשל, צפון אפריקה, צפונית למדבר הסהרה, שייכת לאזור הפלארקטי. אזור האיים שבדרום מזרח אסיה מחולק לאזור אוריינטלי ולאזור אוסטרלי על ידי קו חד וברור, המכונה הקו של חוקר זה, הקו של וואלאס. באיים שנמצאים צפונית לקו זה קיימת פאונה הדומה לאזור האוריינטלי, ואילו דרומית לקו הזה האופי של הפאונה הוא אוסטרלי. כאמור, קו זה מכונה הקו של וואלאס. נפרט קצת את אופי הפאונה של האזורים הזואוגיאוגרפיים השונים. אזור אחד, האזור הפלארקטי. אזור זה הוא ברובו קר וכולל את כל יבשת אירופה, יבשת אסיה, צפונית לרכס ההימלאיה, צפון אפריקה, צפונית לסהרה. זהו אזור שעבר הפרעות רבות על ידי האדם, עיבוד החקלאות מאירופה עד לסין. כדוגמה לפאונה המאפיינת אזור זה, נציין בעיקר את היונקים, אבל ברור שזה גם נכון לגבי יתר המחלקות של החולייתנים. למשל, קיפודים, חמורי הבר, הביזון האירופי, אייל הצפון. החולדה ועכבר הבית הם ממקור אסיאתי. החולדה השחורה התפשטה לאירופה בימי הרומאים, ואילו החולדה המצויה התפשטה לאירופה בימי הביניים. עכבר הבית התפשט לעולם החדש על ידי האדם, כאשר מקורו הוא האזור הפלארקטי המזרחי. מינים אלו נמצאים כיום בכל העולם. הם קוסמופוליטים. אזור 2. האזור הנארקטי. אזור שמקביל לאזור הפלארקטי, אבל בעולם החדש. כולל את צפון אמריקה, קנדה, ארצות הברית וחלק ממקסיקו. מבחינת בתי הגידול, אזור זה דומה לאזור הפלארקטי, והפאונה כמובן גם דומה. עקב כך, ישנם חוקרים המאחדים את שני האזורים האלה לאזור יחיד, המכונה הולארקטי. קיימים מינים טיפוסיים, לדוגמה הדביבון, הבואש. אני רוצה לציין גם את האופוסום, שחי בצפון אמריקה, אשר הגיע מדרום אמריקה. יונקי הכיס היו נפוצים בכל העולם, אך הלכו ונכחדו למעט ביבשת אוסטרליה ובדרום אמריקה. עם חיבור מחודש של צפון אמריקה ודרום אמריקה, לפני כ-10 מיליון שנה התקיימו פלישות מהצפון לדרום וההפך, וככה הגיע גם האופוסום לצפון אמריקה. את האזורים הדרומיים מחלקים ל4 חלוקות. אזור 3, אם כן, האזור הנאוטרופי. כולל את אמריקה המרכזית ועד לדרום אמריקה כולה. למרות שנחשב לאזור טרופי, כולל בתוכו גם מדבריות, אזורים עם אקלים ים תיכוני, אזורי ערים, באנדים למשל, אך בכל זאת רובו אזור טרופי. מיני היונקים המאפיינים את אזור זה, כולל יונקי כיס, כמו האופוסום, ומינים של יונקי כיס נוספים, כגון קופיף החורש, שינו יונק כיס הנפוץ אך ורק בצ'ילי ובארגנטינה. מין זה פעיל בלילה, חי ביצים ובחורש הממוזג של האנדים. משתמש בזנב ובאצבעות המופרדות לתפיסה. מין זה בעל קשרים אבולוציוניים עם יונקי הכיס האוסטרליים. וקיימות הוכחות לכך שיונקים אלה התפתחו דווקא בדרום אמריקה ומשם התפשטו לאוסטרליה דרך אנטרקטיקה. הנחה היא שהם התפשטו לאוסטרליה בזמן שדרום אמריקה הייתה מחוברת לאוסטרליה דרך האנטרקטיקה, לפני למעלה מ-60 מיליון שנה. נציין גם את העצלן, את דוב הנמלים
ואת הארמדילו, המהווים שרידים של פאונה, של יונקי שליה פרימיטיביים, טיפוסיים לדרום אמריקה. זאב הרמה הינו הכלבי הגדול ביותר בדרום אמריקה. מין זה נבדל מכלבים אחרים בעולם. קיימת קרבה בינו לבין זאבים מאובנים מיי פולקלנד הסמוכים. בהמשך, החוטמן, השייך למשפחה של הדביבון הצפון אמריקאי, והקפיברה, המחרסם הגדול ביותר בעולם, החי באזורי ביצות. מיני קופים שונים, בעלי זנב תופס, ייחודי לקופים של העולם החדש, כגון קוף הקפוצ'ין או קוף העכביש. מבחינת מיני העופות, קיימים כ-1,500 מיני עופות ספציפיים לאזור, מתוך כ-9,000 מינים בעולם כולו. ייתכן עקב ריבוי בתי הגידול שם. בל נשכח את הננדו המצוי, יען דרום אמריקאי. נעבור לאזור הרביעי, האזור האתיופי. כולל את מרבית שטחה של אפריקה. לא כולל את צפון אפריקה. המשוייך לאזור הפלארקטי, כפי שאמרנו. רובו טרופי, אבל יש שם ערבות עשב. בעלי חיים אופייניים לאזור זה הם הפרסטנים הגדולים הנפוצים בערבות הנרחבות. לדוגמה, הפיל האפריקאי. בסדרת מכפילי הפרסה ישנו את ההיפופוטם המצוי. בסדרת מפריטי הפרסה ישנו את הקרנף. למשל, הקרנף צר השפה, או קרנף שחורים. אזור בו קיימים מיני קופים גדולים מסדרת הפרימטים ומשפחת קופי האדם, כגון הגורילות, מיני שימפנזות. יש גם את הבבונים השייכים לסדרת הפרימטים, אבל הם לא שייכים לקופי האדם. מקורם של הבבונים, מקורם האבולוציוני של הבבונים, הוא אוריינטלי, אך קיימים כיום רק באפריקה. בין העופות מעניין לציין את היען. נעבור לאזור החמישי, האזור האוריינטלי, כולל את הודו והודו סין, תאילנד, וייטנאם, אזורי אסיה הדרומית להרי ההימלאיה. כולל גם חלק מהאיים באוקיינוס השקט, כפי שאמרנו. בין בעלי החיים האופייניים לאזור נמצא את האורנגוטן השייך לקופי האדם, למרות שהוא נפוץ באזור זה מקורו האבולוציוני באפריקה. הפיל ההודי שייך לפילאים. בין העופות נציין את הטווס ההודי ותרנגול הבר, ממנו ביד תרנגול הבית. נעבור לאזור השישי, האזור האוסטרלי, הכולל את יבשת אוסטרליה, ניו זילנד וחלק מהאיים של האוקיינוס השקט עד לקו וואלס, המפריד בינו לבין האזור האוריינטלי. מבין בעלי החיים האופייניים נמצא את יונקי אביב המטילים ביצים. רק כ5 מינים קיימים כיום בקבוצה זאת של יונקים, וביניהם קיפודי הנמלים והברווזן. כמובן, בנוסף לזה יש לנו גם את יונקי הכיס. חייבים לקחת בחשבון שקיימים למעלה מ-200 מיני יונקי כיס השייכים לקבוצה הזאת. מעניין שביניהם ישנם מינים המקבילים לתפקידים האקולוגיים למינים השייכים ליונקי השליה באזורים אחרים בעולם. וביניהם מיני קנגורו, קואלה, השד התסמני המקביל לנמייה והזאב התסמני שנכחד במהלך המאה ה-20. בין העופות נציין את האמו ומיני תוקים רבים. כפי שראינו, אזורים שונים בעולם מאופיינים על ידי פאונה מוגדרת. בסרטון הבא נכיר את מיקומה הזו גיאוגרפי המיוחד של ארץ ישראל. נצפה לכם.